בדקתי. פעם האחרונה שדיברתי כאן, חזרתי הביתה והבנתי שבדיוק בזמן שדיברתי כאן בסמינר, כל האוניברסיטה העברית חיפשה אותי כי רצו לבשר לי שקיבלתי פרופסורה. אז שסנדרה הזמינה אותי, אני מיד הסכמתי ואמרתי, מזל טוב. ואני כבר מחכה להגיע לטלפון ולשמוע מי מחפש אותי כרגע. וחוץ מזה באמת גם נהניתי מאוד מאוד מהאווירה כאן בסמינר, חברות בין מרצים ותלמידים ומהשאלות, ואני באמת נורא שמחתי לחזור ולשוחח איתכם. פעם אחרונה דיברתי על פרשנות אלכסנדרונית, גם ההומרית וגם הפילונית. היום אני רוצה לשתף אתכם בפרויקט אחר, שהוא המשך של המחקרים שלי על היהדות ההליניסטית, וזה בעצם היהדות ההליניסטית שנקראת חז"ל. כלומר, אני בעצם מתעניינת בהמשך למחקרים שלי על פילון ועל הפרשנות בצד הבא בשיח בין חז"ל לבין העולם ההליניסטי. ואני הגעתי לזה באמת דרך סוגי הפרשנות, שאחרי שבאמת סיימתי את הפרויקט הקודם שלי, אני הרי חסידה מאוד גדולה כבר הרבה מאוד שנים של בראשית רבה, וככל שקראתי יותר בראשית רבה, אני התרשמתי שהפרשנות שם ותפיסת התורה והגישות באמת לטקסט הם איכשהו נראו לי נורא נורא דומות למה שאני הכרתי מפילון. ויותר ויותר השתכנעתי שחז"ל המשיכו להשתתף באיזושהי שיחה שפילון השתתף בה בשלב מוקדם יותר, בהקשר אחר, אין כל ספק שהוא השתתף בשפה אחרת, בהקשר גיאוגרפי ותרבותי אחר, אבל שבעצם שווה מאוד לחקור ולשאול את השאלה מה לגבי חז"ל, איך הם בעצם רואים את עצמם מול המורשת ההליניסטית והפרשנית והפילוסופיה הרומית ההלניסטית. ובפרויקט הזה, שאני ממש בתחילתו, אני רוצה היום לשתף אתכם. אני לא אדבר על פילון, אני מאוד אשתדל שכל מה שאמרתי עד עכשיו זה כל מה שאני אגיד על פילון, אני מקווה. אלא אם כן שאת תשאלי אחר כך שאלות ותגרי אותי בכל זאת בחזרה לאלכסנדריה. מה שאני בעצם ארצה לעשות היום זה להסתכל על כמה קטעים בראשית רבה ולהאיר אותם מנקודת מבט של הפילוסופיה ההלניסטית. אני קראתי להרצאה העצמית בראשית רבה, ובזה אני מתכוונת לתפיסה של האישיות, לתפיסה של הייחודיות של האישיות שמתבטאת לדעתי במדרש, שהמדרש בעצם לוקח סיפורים מקראיים ומפתח אותם, את הדמויות, בכיוון של באמת הרחבת האישיות ותיאור ההתלבטויות ותיאור של איזה אני עם עצמי שנראה לי מאוד מעניין וחדש לעומת הפרשנות הקדומה יותר שנדמה לי פחות הולכת לכיוון הזה. ואני ארצה לקשור את זה באמת לשיח ההליניסטי. הפעם אני לא אלך לפרשנות, לא להומרוס ולא לפרשנות של טקסט קנוני, אלא אני דווקא אלך לכיוון של הפילוסופיה ההליניסטית הרומית. ואני היום הבוקר שאני חשבתי איך באמת אני ארגן היום את ההרצאה שלי, אני החלטתי להתחיל דווקא בסוף. בסוף של הכותרת הפילוסופיה ההליניסטית, אני אתחיל עם כמה מאמרים כאן, אני אנסה להבהיר כמה יסודות, מתוך הנחה שאתם מכירים פחות את הרקע של הפילוסופיה ההליניסטית, אני מניחה שאת בראשית רבה אתם מכירים פה, האתגר שלי יהיה יותר לשכנע אתכם אולי לקרוא את בראשית רבה באור חדש, בצורה אחרת ממה שאתם רגילים, אבל בתחום של הפילוסופיה ההליניסטית נראה לי שיש יותר מקום להסביר על מה אני בעצם מבקשת לדבר.
ובכן, חילקתי את התמסיר שלי לשני חלקים. החלק הראשון נקרא מהפכה בפילוסופיה ההלניסטית, סימן שאלה. והחלק השני, האם בראשית רבה נמצא בשיח עם הסביבה, עם הסביבה של הפילוסופיה ההלניסטית. אז נגיע, נתחיל עם באמת השאלה הראשונה. האם יש מהפכה בפילוסופיה בתקופה ההלניסטית הרומית? ואני מדגישה את העניין של רומא, כי לדעתי הרבה מאוד מהיוזמות החדשות בפילוסופיה ההלניסטית דווקא יצאו מרומא. וכאן גם אפשר בעצם לעגן איזושהי תחושה של מהפכה. על איזה מהפכה אני מדברת? אני מדברת על מהפכה בתפיסה הפילוסופית של היחיד. והטקסט הראשון שלנו הוא קיקרו, אבל קיקרו כאן לכל עניין הוא בעצם יותר מוסר של הרעיונות של פילוסוף בשם פנייטיוס, שהיה סטואיקן. ופנייטיוס, שעליו אנחנו יודעים מעט מאוד, חוץ מזה שהוא גם היה ברומא, ושקיקרו כל כך אהב אותו, שבעצם את כל הספר שלו על החובות, הוא ביסס על הכתבים של פנייטיוס, כפי שהוא בעצמו אומר. פנייטיוס חולל ממש שינוי בתפיסה של היחיד, כי הוא התחיל להדגיש את האישיות הספציפית, את האישיות הפרטית של האדם, ושם את האישיות הפרטית ממש במרכז של האתיקה שלו. כלומר, הוא בעצם ניסה באמת להציע מושגים חדשים לעומת ההגדרות של הפילוסופיה הקלאסית, שיותר התבססה על מונחים, אפשר להגיד, אוניברסליים. כן? נגיד אם אנחנו ניקח את אפלטון, אפלטון בעצם, כידוע, חילק את הנפש לחלקים שונים, לחלקים יותר שכליים, יותר רוחניים ויותר חומריים, והוא בעצם הניח שבכל אדם, לא משנה אם בת או בן או עבד או מלך, או בכל אדם בעצם יש עימות בין היסוד הרוחני לבין היסוד החומרי, והמטרה שלנו היא בעצם אותה מטרה. כן, אנחנו בעצם כבני אדם, הייעוד שלנו הוא להגיע לרמה הרוחנית הכי גבוהה, ולהשתחרר כמה שאנחנו יכולים מהכבלים של החומריות. כן? אז אחד מצליח יותר, אחד מצליח פחות, אבל זאת בעצם אותה מטרה, וזה אותו עימות. כן? זה אותו עימות, וזה לא כל כך משנה אם אני נמצאת כאן או שם, או לפני, חייתי לפני 2000 שנה, או חייתי היום, או מה נסיבות החיים שלי. העימות בין היסוד הרוחני והחומרי הוא בעצם אותו עימות. כן? ולכן המושגים הם בעצם אוניברסליים, והמושגים הם בעצם תקיפים לגבי כל אחד ואחת מאיתם. פנייטיוס, כך בטקסט הראשון שהבאתי לכם, מבדיל בצורה מאוד ברורה בין החלק האוניברסלי שבתוכנו, כן, והחלק התבונתי שבעצם תמיד שואף לרציונלי ולשכלי, למה שמנוגד לבהמות, כן, אנחנו בעלי תבונה בניגוד לבעלי החיים, לבין החלק הפרטי, שהוא ייחודי לכל אחד מאיתנו. כן? וכך הוא כותב כאן בטקסט הראשון שלנו בתמסיר. יש להבין גם שהטבע חנן אותנו באופי בעל שני פנים. האחד מהם משותף לכל בני האדם, וממנו יש לכולנו חלק בתבונה, בעליונות המעמידה אותנו מעל לבעלי החיים. ועוד נובעים מפן זה כל המוסרי והנאות, וכלולה בו היכולת למצוא מה חובתנו. ואילו הפן האחר נמצא לבני האדם כפרטים. כי כשם שקיימים הבדלים גדולים בגופם של בני האדם, כן, והוא נותן כמה דוגמאות, אנו רואים אחדים המצטיינים במהירות הריצה, אחרים בכוח ההיאבקות,
ובאותו אופן קיימת בצורתם של אחדים אצילות ואצל אחרים חינניות. כך גם בנפשם קיימים הבדלים, והם אף גדולים יותר. על כל אחד לשמוע מכל משמר על תכונותיו המיוחדות, במידה שאין בהם מן החטא, כל עוד הן ייחודיות לו, למען ישמר אותו נאות שאנו שואפים אליו, שהרי יש לפעול כך שלא נפנה נגד הטבע המשותף לכל בני האדם, וגם כאשר נשמור על טבענו המשותף, ניתן אוזן גם לאופן המיוחד שלנו, כך שאף אם קיימות דרכי חיים מכובדות וטובות יותר, בכל זאת אנו נשקול את כיוון דרכנו על פי קנה המידה של הטבע הפרטי שלנו, שהרי אין זה מועיל לדחות את טבענו אנו, וגם לשאוף להשיג את מה שאין ביכולתנו להשיג. כן? פנייטיוס כאן בעצם מסרטט לנו כאן, אפשר להגיד, שני קצוות. האחד הוא הקצה האוניברסלי, כן? שהוא בעצם משותף לכל בני האדם, להבדיל מבעלי החיים, וזה היסוד התבוני. ומצד שני יש לנו בעצם אישיות אישית מיוחדת ייחודית שהיא רק לנו, כן? והסטואיקנים מאוד הדגישו שזה מתחיל עם הגוף שלנו. אנחנו נולדים עם גוף מסוים, אחד גדול, אחד קטן, אחד זריז ואחד לאט. ככה בעצם אנחנו דרך אפילו חוויה גופנית אנחנו מתחילים ללמוד ולהכיר את העצמי שלנו כבר בגיל מאוד מאוד הצעיר, כן? עכשיו, המהפכה כאן היא בעצם נמצאת בדגש החיובי שפנייטיוס מדגיש את ההיבט הפרטי, כן? הוא בעצם מזמין אותנו לשמר את החלק הפרטי, לטפח אותו ולהעריך אותו כמשהו, כנכס, כן? כנכס שגם בעצם מנווט אותנו בחיפוש הדרך בחיים שלנו, כן? שאנחנו נלך עם הכישרונות שלנו, שאנחנו נלך עם ההזדמנויות שנפתחות בפנינו באורך החיים שלנו, כן? עכשיו, לפי הפילוסופיה הזאת, בעצם עכשיו נכנסים הרבה מאוד ממדים, אם תרצו, יחסיים לאתיקה. כן? והאתיקה היא פחות אבסולוטית ויותר יחסית, כי למשל קיקרו אומר בספר המבוסס על פנייטיוס, הוא אומר למשל מה שנכון לאדם אחד הוא לא נכון לאדם השני, כי הם מאוד שונים זה מזה, כן? והדוגמה המפורסמת הייתה בעצם קאטו, שבסוף הרפובליקה, שהוא ראה שהרפובליקה נגמרת ונחטפת על ידי הקיסרות, הוא התאבד, כן? והדוגמה שקאטו היא בעצם שימשה לפילוסופים מהאסכולה הסטואית כדוגמה מובהקת שמה שנכון לקאטו לא בהכרח נכון לאחרים. כן? כלומר, הוא נתן כאן איזו דוגמה שמה שנכון מבחינתו, הוא לא, כלומר, לא כולם עכשיו צריכים ללכת ולהתאבד. כן? אבל מצד שני, זה שאנחנו לא התאבדנו, זה לא אומר שהוא היה לא בסדר שהוא התאבד. אלא מה שנכון לבן אדם אחד, הוא לא נכון לבן אדם השני, כי הם בני אדם שונים, כן? ומה שבעצם עכשיו נכנס לפילוסופיה של הסטואה היא הסתכלות מאוד אישית ויחס מאוד רציני לנסיבות החיים. לנסיבות החיים, וגם מה שבעצם הסטואה הביאה עם עצמה זה איזו הסתכלות על ה... תרפיה עצמית שכל בן אדם בעצם מוזמן לבצע לגבי עצמו. כן? למה אני מתכוונת? הסטואיקנים בעצם האמינו שהאדם עצמו הוא השופט של עצמו בצורה הכי טובה. כן? ולכן האתיקה בעצם היא יכולה להשיג את המטרות שלה אם כל בן אדם מטריל לבדוק את עצמו ולבדוק, נגיד, סניקה, אחר כך אני תכף אגיע אליו, היה מפורסם בזה שכל ערב, אפילו מבחינה פמיניסטית זה היה יפה מאוד, הוא התכנס עם אשתו בערב בחדר, והוא עשה איזו בדיקה עצמית ככה מול אשתו,
כן, שהיא הייתה, זה לא לגמרי פמיניסטי, היא הייתה מעין מראה שלו, כן? היא, כנראה שהיא עוד לא, עוד לא היה מותר לה גם לעשות את הבדיקה העצמית שלה ושהוא המראה שלה, אבל כבר אנחנו בדרך שנשים, אפילו נשים, היו פרטנריות לאיזושהי שיחה פילוסופית משמעותית שבעצם אמורה לקדם את האדם בהתקדמות האתית שלו עדיין במידה מסוימת, כן? ובעקבות פנייטיוס גם מה שבעצם נעשה מאוד חשוב, הבדיקה העצמית ובאמת הבדיקה של האפשרויות שעומדות לרשותנו, כן? כלומר, אנחנו עברנו דרך ארוכה מהמושגים האבסולוטיים של נפש וגוף, ואנחנו נכנסנו לתחום של משהו הרבה יותר פרטני, שהאידיאלים התבוניים הם בהחלט באופק, אבל הם לא היסוד היחידי שבעצם קובע את ההחלטות ואת המעשים שלנו. עוד תחנה חשובה מאוד ואחרונה שאני רוצה להכיר לכם היום בדרך לבראשית רבה, הוא פילוסוף בשם סנקה, שכתב במאה הראשונה לספירה ברומא, והוא במידה מסוימת, בטח הוא רצה לראות את עצמו ככה, כפילוסוף רומי ראשון שבאמת גיבש פילוסופיה עצמאית בשפה הלטינית. סנקה היה סטואיקן מובהק, והוא פיתח גם סוגת כתיבה מיוחדת, הוא כתב בעיקר בצורת איגרות, גם קצת מסות על נושאים, אבל הרבה מאוד בצורת איגרות, שזה גם משקף את הרוח החדשה של הזמן, שבעצם המכתב האישי שלכאורה הוא רק ביני לבין הנמען, על אודות משהו שקרה ביום יום, הוא בעצם הכלי המרכזי להסביר מסרים ולפתח רעיונות פילוסופיים. כן? גם כאן אנחנו לא מתחילים עם איזה עקרונות מופשטים, אלא אנחנו מתחילים עם מה שקרה היום, ואני כותבת לכאורה לחבר שלי על מה שקרה לי היום, או מתייחסת למה שקרה לא לפני יומיים. כן? נקודת ההתחלה היא יומיומית, בחוויה אישית של מישהו שמבקש להבין את החוויה הזאת באיזושהי רמה קצת אחרת. עכשיו, סנקה פיתח את הפילוסופיה ההיסטורית ואת הפילוסופיה של העצמי כמה צעדים חשובים קדימה. הוא קודם כל מאוד הדגיש, וגם זה פיתוח כבר של אבות הסטואה, הוא מאוד הדגיש שאת אחדות הנפש, כלומר הוא לא רצה לחלק את הנפש לחלקים שכליים או חומריים יותר, אלא דיבר על הנפש כיסוד אחדותי, והוא ראה את הרגש בעיקר כשיקול דעת לא נכון, כן? וכאן באמת הוא חולל מהפכה בהתכוונות של האתיקה. למה אני מתכוונת? סנקה בעצם טען שבכל רגש שמתבטא יש גם הסכמה של השכל. כן? כלומר, זה בניגוד מוחלט למה שנגיד אנחנו מכירים היום מפרויד, כן? שאנחנו בעצם רגילים לכך שהרגש או היצר הם לא מודעים, וזה משהו שקורה לנו, כן? אנחנו אפילו לפעמים מתנהגים באופן לא מודע ונותנים ליצרים וללא מודע שלנו ביטוי מבלי שאנחנו אפילו שמים לב לזה, כן? סנקה באופן ממש הפוך בעצם טען שאין רגש שאין בו מרכיב שכלי, כן? ובעצם הרגש הוא לא איזשהו יסוד חומרי או יצרי או משהו כזה בתוך הנפש שלנו, אלא הוא בעצם נולד מזה שאנחנו מתייחסים בצורה מוטעת לגירויים שבאים מבחוץ. כן? אני אמחיש את זה בצורה מאוד קונקרטית. נגיד, הנה, אנחנו בדיוק אכלנו ביחד, אני מריחה בקפיטריה איזו עוגה מאוד טעימה, ונורא בא לי לאכול את העוגה הזאת, כן? עכשיו, לפי אפלטון, המקרה הוא די ברור. יש לי יסוד חומרי בנפש שלי,
כן? ואם זה לא היה העוגה הזאת, אז אולי זה היה משהו אחר שהיה פשוט מעורר את החומריות הזאת שהיא ממילא בעצם בתוכי. כן? היא בתוכי. ואני צריכה לטפל בזה שעדיין יש לי את התאבות האלה ושאני לא מספיק בעצם ריסמתי את היסוד החומרי בתוך הנפש שלי. כן? ואם אני עדיין מריחה את העוגה ואני רוצה לקנות אותה ולאכול אותה, אז זה סימן שעוד לא מספיק בעצם השתכללתי בהשגת היסוד או בטיפוח של היסוד הרוחני. כן? עכשיו, לפי סנקה המצב הוא מאוד שונה. מה לפי סנקה המצב? המצב הוא שאני קיבלתי רושם של עוגה, כן? אני הרחתי משהו, אני ראיתי משהו, ואם אני רוצה לאכול את העוגה הזאת, אז מה קרה בדרך? יש לי שיקול דעת לא נכון. כי אני בטעות חושבת שהעוגה הזאת היא באמת ראויה שאני אוכל אותה. כן? אבל אם אני הייתי שוקלת את הדברים בצורה נכונה, אז לאיזה מסקנה הייתי מגיעה? מה? כן, ולמה לא צריך את העוגה? כן, אז אני יכולה לשקול אם זה בריאותי, אם אני לא בעצם שבעה כוח אחרי הארוחה. כן, אז יש לי כל מיני שיקולים שבעצם מעבירים לי בצורה ברורה מאוד שהעוגה הזאת היא לא ראויה. כלומר, שהיא לא ראויה, ואם אני שוקלת את השיקול הנכון, אני בעצם כבר, אני כבר לא רוצה אותה. כן? אז בעצם אם אני נכנעתי ואני כן ככה משתוקקת לעוגה ואני רץ אחרי הריח וקונה את העוגה, אז סימן לא שיש לי יסוד חומרי בנפש, אלא שאני לא עברתי את התחנות הנכונות של שיקול הדעת. לא כמו אריסטו אבל? מה? לא כמו אריסטו, פרושת הצון? יש בהחלט, באמת תמיד שואלים שאריסטו הוא הרבה יותר באמת מתייחס לנסיבות ולהחלטות הקונקרטיות, בהחלט נכון מאוד, וגם אריסטו מאוד מדגיש את שיקול הדעת של האדם, אבל סניקה בספר שלו על הכעס, יש לו עמודים שלמים נגד אריסטו. ולמה יש לו עמודים שלמים נגד אריסטו? כי אריסטו בעצם הכיר בתועלת של הרגש. כן? הוא בעצם חשב שהרגש הוא לגיטימי והוא טבעי לאדם, והוא אפילו חשב, נגיד במקרה של מלחמה, אם ניקח דוגמה אקטואלית, הוא אפילו חשב, נגיד במקרה של מלחמה, הכעס, נגיד הכעס של החיילים על האויב הוא אפילו חיוני, כן? כלומר, אי אפשר לגייס חיילים אם לא מעוררים אותם לכעס להילחם באויב, כן? ופה אריסטו ראה לא רק לגיטימיות וטבעיות ברגש, אלא אפילו תפקיד חיובי. כמובן, בממדים הנכונים, במסגרת השכלתנית הנכונה, אבל הוא ייחס חשיבות חיובית וטבעית. כן, הוא אמר, האדם בנוי עם רגש, זה דבר טבעי, ולכן יש לקבל אותו ולא לעקור אותו. והסטואיקנים בעצם אמרו, אפשר לומר בצורה כמעט קיצונית את בעניין הזה, את ההפך, שהם בעצם יצאו מתוך הנחה שהרגש הוא בכלל, הוא לא קיים בתוכנו, זה לא דבר טבעי, אלא זה גירוי מבחוץ, גירוי מבחוץ שאנחנו לא טיפלנו בו טוב. כן? וככה, אם אתה תגדל בסביבה הנכונה, אתה בעצם תהיה בן אדם לא כועס ולא משתוקק לדברים שאתה לא צריך להשתוקק אליהם, ואתה תהיה סטואיקן במובן שאנחנו היום מדברים על העניין. ולכן סנקה הקדיש כמעט את כל הספר הראשון שלו על הכעס, ממש לביקורת על אריסטו. כי הוא בעצם שאף להגיע למצב של שלוות נפש. כן, שאנחנו בשלווה שלא מתערערת משום היפעלות רגשית כזאת, כן? אלא שאנחנו תמיד נוכל לראות את הצד שהוא מראה לנו או שהדבר הזה בעצם לא נחוץ, כן? או שאולי זה לטובתנו, הדבר שנראה לנו כרגע נורא, כן? והוא אפילו, סנקה לקח מקרים קיצוניים שנגיד, מה תעשה אם אתה רואה שמישהו הורג את ההורים שלך? אתה לא תכעס? אז סנקה אמר, לא, לא. אתה תשקול מה הצעדים הנכונים, כן? להשיג את הרוצח או למנוע את הרצח, אם יש עוד אפשרות למנוע את זה.
אבל אין מקום לכעס, יש רק מקום למעשים שקולים שיכולים להביא איזושהי תועלת, כן? ואם אתה גם תתרגש או תכעס, אז זה רק יזיק בעצם למערכה הזאת לטפל במקרה הזה, כן? עכשיו, מה שסניקה כן הכניס, ובזה אני חושבת הוא גם הצליח כל כך, סניקה הצליח בצורה אדירה, כן? הוא נחשב בעולם העתיק, ואני חושבת, אני יכול, ימי הביניים, באמת כ... היום אנחנו היינו אומרים פסיכולוג, כן? או הפסיכותרפיסט, וכך הוא גם ראה את עצמו, כן? הוא ראה בעצם את הפילוסופיה שלו כתרפיה של הנפש, להביא את בני האדם לשלווה, שהם לא יהיו כל הזמן מוטרדים מדברים שהם בעצם אנחנו לא צריכים להיות מוטרדים מהם, כן? אם אנחנו באמת מבינים מה באמת חשוב, והדבר היחידי שהוא באמת חשוב מבחינת הסטואיקנים, זה היחס שלנו, היחס הנכון שלנו לאירועים שקורים לנו, כן? עכשיו, סניקה כל כך, אני חושב, נגע בלבבות של אנשי העת העתיקה לתוך הימי ביניים, ועד היום בעצם הוא כל כך נגע בלבבות של הקוראים שלו, כי הוא כתב בצורה מאוד מאוד אישית ומאוד באמת מתוך איזושהי הזמנה לפסיכותרפיה עצמית, כן? לתרפיה של העצמי שלנו. כך בעצם הוא רצה לחולל את המהפכה שלו אצל הקוראים שלו. ואולי באמת נקרא, אני הבאתי כאן שני קטעים, אולי מישהו אחר רוצה לקרוא? עודד, אתה רוצה לקרוא? על הכעס. אין ספק שהכעס מתעורר על ידי מראה דמות העוולה המתרחשת. אבל השאלה היא אם הוא מתעורר תכף רק כסיבת העוולה, בלי שילווה אליו היגיון רוח, או רק על פי הסכמתו. הנראה לנו הוא שאין הכעס נועז לעשות דבר מעצמו, אם לא קיבל רישיון מהיגיון הרוח. כי מה שאנו מקבלים רושם מהעוול הנעשה, ומשתוקקים להינקם על זה, ומה שאנו מחברים שני הדברים, שלא היינו צריכים לקבל עלבון, אנחנו צריכים לשלם גמול בעבורו, אין כל זה נעשה מתוך דחיפה חיצונית מבלי שתעורר אותנו כוונת הרצון. כאן דבר מורכב ומכיל יסודות שונים. התבונן אדם במעשה, במעשה, התרעם על זה, חרץ משפט ומבקש נקם, כל אלה לא יוכלו להיעשות אם אין היגיון הרוח משתתף במה שהתרחש לאדם זה. אז כן, זאת ממש הרגל אחת התורה של סניקה, וזה ביטוי כאן בתרגום באמת מאוד יפה, משתתף, השכל משתתף בהתעוררות הרגש, כן? כלומר, אם אני רואה את העוגה ואני מריחה והיצר שלי מתחיל להתעורר, באותו רגע אני בעצם קולטת גם במוח שלי את הדבר, ואז יש בעצם רגע של החלטה ושל שליטה שכלית על הדבר הזה שמתעורר, כן? עכשיו, סניקה, בגלל שהוא בעצם חשב שבכל רגש יש מרכיב שכלי, הוא הזמין את האדם, את הקוראים שלו, באמת לשלוט ולנהל דו שיח כדי להגיע לאיזון הנכון ולשלוות הנפש. וכאן סניקה פיתח באמת תורה שאני מאוד אוהבת אותה, גם מבחינה תרבותית מאוד עשירה, הוא בעצם גם קרא להסתכל על דוגמאות ולהזמין, כך הוא קרא לזה, להזמין גיבורים מהעבר כדי לעזור לנו לקבל את השיפוט ואת ההחלטות הנכונות, כן? כלומר, אחד הדרכים שאני יכולה לעשות את הפסיכותרפיה העצמית הזאת, היא בעצם להסתכל, גם לקרוא בספרים על גיבורי העבר, כן? וגם להסתכל בסביבה על אנשים שיכולים לתת לי דוגמה. כן, וגם כאן אתם כבר רואים שהסטואה היא הרבה יותר עממית
נגיד מהאקדמיה, כן, או גם מהפריפטאים, כן, שבזמן שהאקדמיה והאסכולה של אריסטו היו בעצם מאורגנות בבתי ספר די מלוכדים ודי סגורים כלפי חוץ, הסטואה הייתה מאוד עממית גם מבחינת ההוראה שלה, כן, איגרות, הרצאות, במשהו הרבה יותר מכניס ויותר קל לקליטה, וגם הם הלכו, להבדיל מהאסכולות האחרות, הם לא הלכו לטקסטים הקנונים של המייסדים שלהם, אלא הם בעצם היו מוכנים להסתכל על כל איש, היסטוריונים, פוליטיקאים, מוזיקאים, בחיים, וללמוד מהם לקח אתי. כן? ושוב, להמחיש, אם תלמידי אפלטון באותה תקופה ישבו בחדר סגור ולמדו את הטקסטים הקנונים של אפלטון, וניסו להבין את הפילוסופיה תוך כדי קריאה מאוד מדויקת של כל פסוק ופסוק של אפלטון, כן? האנשי הסטואה, הם הסתכלו בחיים, הם דיברו על העקרונות של המוסר ושל האישיות, וניסו ללמוד ממה שהם ראו, שמעו וקלטו מכל מיני כל מיני סוגים של ספרויות, לא בהכרח הטקסט הקנוני של המייסד שלהם, כן? או בכלל לא בהכרח טקסטים פילוסופיים, זה גם היה יכול להיות מיתולוגיה ודברים אחרים שפילוסופים עד כה לפעמים מאוד לעגו לטקסטים האלה. כן? הסואה לקחה מכל התחומים של החיים, והם פנו גם לכל התחומים של החיים. עכשיו, יש לנו כאן, הדוגמה האחרונה של סניקה שהבאתי, היא בעצם כבר מאוד רלוונטית לבראשית רבה. אז מי שאיבד אותי עד עכשיו, אז בבקשה, זה הזמן לחזור אליי, כי כאן יש כבר דוגמה מאוד קרובה לבראשית רבה. סניקה בעצם ממליץ לנו, כפי שאמרתי, לקרוא ספרות, כן, לא בצורה אקדמית, כלומר לא בצורה שמנסה להבין את ההיסטוריה של הטקסט או את הטקסט בהקשר ההיסטורי שלו, אלא בצורה שבאמת לומדת לקח מוסרי מהדברים. וכאן הוא נותן לנו, באיגרת שציטטתי כאן, הוא נותן לנו דוגמה איך אנחנו יכולים לאמץ role model, כן? זה ממש role model, וגם כאן הסטואים פנו למכלול של האישיות שלנו, שלפעמים אולי יותר קל לנו לאמץ role model מאשר ללכת על פי עיקרון מופשט, כן? וכך סניקה כותב, אולי חיים, אולי אתה רוצה לקרוא את ה... She was a master whose life and conversation and soul expressing face have satisfied you. Picture him always to yourself as your protector and pattern. For we must indeed have someone according to whom we may regulate our character. You can never straighten that which is crooked unless you use a ruler. כן, כן. עכשיו, יש לסניקה עוד, באמת, עוד מאמרים שהוא מסביר, כן, הוא מדבר כאן על picture him always to yourself as your protector and pattern. זה ממש מה שאנחנו קוראים היום role model, והוא בהחלט גם מדבר על הממד הרגשי שאנחנו מתחברים לבן אדם, ל-role model כזה, ושיעזור לנו באיזשהו מצב מצוקה לקבל את ההחלטה הנכונה. כן? עד כה פילוסופיה הלניסטית. אני מסתכלת על השעון, הגיע כבר הזמן להגיע לבראשית רבה. כפי שכולכם יודעים, בראשית רבה הוא מדרש פרשני שנערך כנראה בתחילת המאה החמישית, אולי בצפון הארץ, אני משתעשעת ברעיון שאולי בקיסריה, אבל זה עוד רחוק מאוד מכל הוכחה. והוא פרשני באמת במובן שהוא לוקח כל פסוק
מפרש אותו, לפעמים נותן כמה וכמה פירושים לאותו פסוק, ובאמת, כפי שניסיתי להראות במקומות אחרים, לדעתי גם נשען הרבה מאוד על תפיסות ספרותיות של הפרשנות ושל הטקסט של התורה, ובמובן הזה בראשית רבה מאוד שונה מנגיד פשח חבקוק או פרשנות אפוקליפטית, פרשנות שהיא מעוגנת בפשר ובתפיסות יותר ניוויות של של הטקסט. עכשיו אני בחרתי כאן כמה קטעים שלדעתי מפתרים את הדמויות המקראיות בכיוון של הסלף סייקולוגי או סלף פילוסופי שאנחנו הכרנו ממש על רגל אחת בפילוסופיה ההלניסטית. כלומר, אם אנחנו רואים בתורה שהדמויות הן בעיקר, אנחנו רואים אותן בעיקר או בדיבור כלפי מישהו או בפעולה, כן? שהם מבצעים מעשים או מדברים עם אנשים אחרים, בראשית רבה אנחנו פתאום פוגשים אותם גיבורים עם איזושהי, באיזושהי שיחה יותר אינטרוברטית, בשיחה עם עצמם אולי, אנחנו רואים אותם, אנחנו רואים שהמדרש מתעניין בצורה חדשה לדעתי, ובאמת מעניינת מאוד, בחיים הפנימיים שלהם. כן? בוא נתחיל עם גיבור שמאוד חביב עליי, יוסף, גיבור נאוראי, וכמובן בפרשה עם אשת פוטיפר אנחנו יש פה למדרש הרבה מה להרחיב על על החיים הפנימיים של של יוסף. מיכל, את רוצה לקרוא? ויהי כהיום היום הזה ויבוא הביתה לעשות מלאכה. רבי יהודה אומר יום ניבול לנילוס היה, והלכו הכל לראות, והוא בא הביתה לחשב חשבונות של רבו. רבי נחמיה אומר יום תיאטרון היה, והלכו הכל לראות, והוא בא הביתה לחשב חשבונות של רבו. רבי שמואל בר נחמן אמר לעשות מלאכתו ודאי, אלא ואין איש בדק ולא מצא עצמו איש. ואמר רבי שמואל נמתחה הקשת וחזרה, הדא עוד הכתיב ותשב באיתן קשתו. רבי יצחק אמר, נתפזר זרעו ויצא דרך ציפורניו, ויפז רועיד ידיו גומז. רבי הונה בשם רבי מתנה אמר, איקונים של אביו ראה ומצטנן דמו. בידי אביר יעקב ושם רואה אבן הסרים. כן. בטח כולכם או רובכם מכירים את את הקטע המפורסם הזה. יש לנו כמובן התפתחות מאוד דרמטית מהפירושים הראשונים שמיוחסים לתנאים, ששם באמת יוסף הוא צדיק, כפי שהוא בכל הספרות של תקופת בית שני, כן? הוא בכל המקורות שאנחנו מכירים, ספר היובלים, צבאות השבטים וכו', הוא תמיד מיוצג כצדיק, שבכלל לא נענה לפיתוי של אשת פוטיפה, כן? כמו באמת כאן, יהודה ונחמיה, שניהם, הם, יש להם איזה מחלוקת מה בדיוק היה היום החג המיוחד שהמצרים הלכו לחגוג, אם זה היה משהו יווני, תיאטרוני או משהו מצרי, איזה מסיבה לכבוד הנילוס, אבל הם שניהם בעצם תמימי דעים שיוסף בא לבית לעשות את החשבונות, כן? כלומר, הוא היה כל כך חרוץ שאפילו ביום החופש הכללי הוא הלך ועבד והיה חרוץ שם בניהול החשבונות שלו. עכשיו, בשלב מאוחר יותר, פתאום הפרשנות משתנית, ומתחילים לתהות אם באמת יוסף היה כל כך חד משמעי לגבי הסירוב שלו לגבי אשת פוטיפר.
כן? והפרשנות הראשונה אומרת, כן, באמת, לעשות מלאכתו בוודאי, כן, הוא באמת, בעצם, כן, הוא התפתה, והוא בא לעשות מעשה עם אשת פוטיפר, אבל מצא את עצמו שהוא, עצמו, הוא מצא את עצמו לא איש, כן? ועכשיו מה שהכי מעניין אותי, זה בעצם הפרשנות האחרונה. שמסבירה לנו איך בכל זאת, אחרי שהוא כן התפתה, והוא כן רצה לקיים יחסים עם אשת פוטיפר, איך בכל זאת אנחנו בכל זאת צריכים לחזור לסיפור המקראי, כן? זה ברור, מובן מאליו. איך אנחנו חוזרים לסיפור המקראי שבכל זאת הוא נמנע מלשכב איתה? אז יש כאן הצעה מאוד מעניינת. מה ההצעה? איקונין של אביו ראה, כן? את הדמות של אביו, הוא ראה, ונצטנן דמו, כן? כלומר, שברגע שבעצם היצר כבר רצה לחפוץ עליו, והוא כבר רצה בעצם לעשות מעשה, הוא נזכר באבא, וזה מה שבעצם כיוון את הדרכים שלו, כן? אז קודם כל, אני מתרשמת כאן שהמדרש מאוד מתעניין באמת בחיים הפנימיים של יוסף. כן? כלומר, לא מספיק להם, כמו לכל הפרשנים של תקופת בית שני, להגיד, הוא היה צדיק והוא לא עשה את המעשה, ונמשיך הלאה, כן? מה ההשלכות של הצדיקות הזאת. אלא המדרש כאן נכנס לעובי הקורה ומנסה להבין מבפנים, מה קרה ליוסף באותו רגע, איך, מה עבר עליו, מה אפשר לו בעצם לעמוד בפיתוי, כן? ויותר מזה, הפתרון כאן שאיקונים של אביו ראה ונצטנן, אני חושבת שזה בדיוק ה-role model שסנקה בעצם התכוון אליו, כן? כלומר שבעצם הוא נזכר באביו, והקשר האישי בין הבן לבין האב, הוא זה שהציל אותו מן החטא, כן? עכשיו, אני כמובן לא רוצה לטעון שחזל כאן ישבו ופתרו את הספר על הכז של סנקה, ואז הם בעקבות הקריאה הזאת, הם כתבו את המדרש שלהם, כן? זאת לא הכוונה שלי. אלא אני בעצם רוצה להגיד שהמונחים שסנקה בעצם טבע אותם, והפילוסופיה של העצמי, הם כבר חלחלו, הם כבר הפכו, אם תרצו, לנחלת כולם, כן? והמושגים היו נגישים. כלומר, כבר לא היה צריך לקרוא את סנקה בשביל להגיע למושגים האלה, כן? כמו שאנחנו כולנו היום מדברים על, לא יודע, תסביך אדיפוס, ואני טועה כמה אנשים באמת קראו את פרויד, כן? כלומר, זה כבר איזושהי מורשת, איזושהי שפה שאנחנו מכירים אותה. כן? ואני חושבת שכבר, ודאי בפרקי אבות במשנה, אנחנו כבר רואים הרבה מאוד מהמונחים של הזמן, האני, העצמי, זה כבר מושגים שמופיעים שם. ונדמה לי שכאן המדרש ממשיך כיוון כזה שבעצם משלב תודעה פילוסופית לעצמי, עם הפרשנות, כן? כלומר, אני רוצה לטעון שהפרשנות, במיוחד המאוחרת כאן, היא בעצם מגלה עניין באישיות הספציפית של הגיבורים, ובמיוחד היא מתעניינת באמביוולנטיות שאנשים יכולים להרגיש, כן? שהם במצבים שהם של התלבטות. מה בעצם לעשות? והמדרש מתעניין איך הם בעצם פותרים את ההתלבטות הזאת, ומגיעים להחלטות, כן? מיכל, את רוצה לקרוא גם את הדוגמה הבאה? לפי שאברהם היה מפחד ואומר. זה עכשיו, סליחה, זה פה המדרש מתייחס לסוגיה של לך לך, כן? שבעצם יש גם בסוף י' א' ותחילת י' ב', יש בעצם פעמיים מספרים על היציאה של אברהם, ופרק י"ב מתחיל עוד פעם עם מצוות האל לך לך מארצך, והמדרש כאן מתייחס לסוגיה הזאת, לקושי הטקסטואלי, בין הסוף של י"א להתחלה של י"ב.
כן? לפי שאברהם היה מפחד ואומר, אצא ויהיו מתחללים בשם שמיים, ואומרים, הניח אביו וזקנותו והלך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך, אני פותרך מכיבוד... פותרך? פותרך מכיבוד אב האם, ואיני פותר אחר מכיבוד אב האם. ולא עוד, אלא שאני מקדים מיטתו ליציאתך. בתחילה ביום תרח בחרן, ואחר כך ביאמר אדוני אל אברהם, לך לך. כן. כן. אז כאן המדרש יוצר דו-שיח בין אברהם לעדין, כן? ונקודת המוצא של השיחה הזאת היא בעצם החשש של אברהם, שאם הוא בעצם ילך עכשיו, יעזוב את המשפחה ואת הבית וכולי, הוא בעצם יעזוב, נוטש גם את ההורים, ושמה יש כאן בעצם ניגוד, כן? שמה יש ניגוד, מצד אחד המצווה ללכת, ומצד שני המצווה לכבד את האב ואת האם. והוא מפחד, המדרש מנסח את זה כאן בצורה שהוא מפחד, שמה יגידו אחרים שהוא בעצם מחלל את המצווה של כיבוד אב ואם. כן? ופה זה באמת, אני מצאתי עוד הרבה מאוד מקרים שבמיוחד לגבי אברהם בראשית רבה, כל פעם, לא כל פעם, אבל בהרבה מאוד מקרים שאברהם מקבל מצווה מעת אלוהים, הוא מתחיל להתווכח או להביע איזו הסתייגות מהמצווה. גם נגיד לגבי הברית מילה ודברים אחרים בראשית רבה, הוא מביע ספקות, הוא פורס בפני אלוהים את ההשלכות השליליות שעלולות להיות מהמצווה הזאת, כן? ואנחנו שוב רואים כאן את האדם בתוך ההתלבטות, כן? שהפעם היא מנוסחת בשיחה עם אלוהים, שהוא כמובן כאן צד בכל הבעיה הזאת, כי יש לכאורה סתירה בין המצוות, אבל אני, מבחינתי, הדגש כאן, גם כאן, הוא על עצם ההתלבטות, שיש כמה צדדים שאפשר לשקול אותם. כן, מישהו אחר, או שאנחנו נזמין את מיכל? יש לי עוד שתי דוגמאות, ואז אני אשמח מאוד לפתוח את הדיון. אז... רבי יהודה ברבי סימון, רבי חנן בשם רבי שמואל בר רב יצחק, כיוון שראה אבינו יעקב שרימה לאה באחותה, נתן דעתה לגרשה. כיוון שפקדה הקדוש ברוך הוא בבנים, אמר, לאימן של אלו אני מגרש, ובסוף מודהו הדבר, בדה עוד הכתיב, והשטחו ישראל על ראש המיטה. מי היה ראש מיטתו של אבינו יעקב? לאה. אז נדמה לי שכאן זאת באמת פעם ראשונה, שוב, בתעודות הפרשונות, שאנחנו שומעים על ההתלבטות של יעקב, שהוא בעצם שקל לגרש את לאה, ודבר שאנחנו כמובן לא שומעים, לא בתורה ולא בפרשנות של בית שני, ואנחנו רואים שגם כאן נוצר איזה מרחב של האישיות של התלבטות, כן? ואפילו את המונח הזה של דעת, שהוא בעצם נתן דעתו לגרש אותה, המושג הזה של הדעת זה בעצם בדיוק היסוד ששוקל ומתלבט. כן? זה ממש, כלומר, זה בוודאי לא דעת, כמו שאנחנו מכירים את המונח, נגיד, מספר משלי, שזה בעיקר עצות, כן? כלומר, לרכוש דעת, זה איזה קורפוס של ידע שאנחנו יכולים בעצם לרכוש. כאן דעת זה ממש, במובן ההלניסטי של המילה, היסוד התבוני והשיקול הדעת האישי של האדם. כן, ועוד שיחה של שרה. בכל אותו הלילה הייתה שרה שטוחה על פניה. כאן, סליחה, אני צריכה שוב להסביר את ההקשר.
פה מדובר גם על הסיפור בראשית י"ב, ותוקח האישה בית פרעה. כן, שרי בעצם ירדה עם בעלה למצרים, אנשי פרעה ראו אותה והביא אותה לפרעה, והאישה תוקח, וכאן אנחנו כבר רואים בניסוח המקראי שבאמת יש משהו מאוד אנונימי, כן, אם קודם שרי תמיד מוזכרת בשמה, כאן היא גם בסביל ותוקח, וגם היא האישה, כן, אפילו כבר אין לה שם במשפט הזה, ותוקח האישה, והיא שם כנראה הופכת לפילגש בארמון של פרעה, בזמן שמה לעשות, אברהם נהנה מכל המתנות שהוא מקבל עבורה. כן? וגם כאן אנחנו רואים שהמדרש נכנס לאישיות של שרי, ובעצם לא משאיר אותה לבד בארמון, ולא זו בלבד שבעצם נותן לה קול ונותן לה אישיות, לעומת הסיפור המקראי שבעצם מעביר את הפוקוס לחלוטין על אברהם, שהוא בעצם נהנה עכשיו מכל הגמלים והדברים, ולא מספר לנו מה קורה בליבה של שרה, כאן בראשית רבה נכנסים בדיוק לשתיקה הזאת של הטקסט המקראי, ומייחסים לה לא רק אישיות וקול, אלא אפילו תרוניה וביקורת. כן? בואי נראה מה היא בעצם אומרת. בכל אותו הלילה הייתה שרה שטופה על פניה, ואומרת, ריבון כל העולמים, אברהם יצא בהבטחה, ואני יצאתי באמונה. אברהם חוץ לסירה, ואני נתונה בסירה, את מה? שקיעת כתיב? אמר לה הקדוש ברוך הוא, כל מה שאני עושה, בשבילך אני עושה. והכל אומרים על דבר שרי אשת אברהם. כן. אז כאן כמובן, על דבר שרי, כמובן שחז"ל פירשו כאן שזה הדיבור של שרי, כלומר שזה לא העניין של שרה, אלא הדיבור של שרה. ולפני או אחרי, אני כבר לא זוכר עוד עכשיו, יש באמת גם באמת המלאך מופיע והוא מגן עליה, ואנחנו יכולים באמת לרשום לרווחה שלא קרה שם שום דבר, היא מוגנת והיא מדברת, כן? כלומר, יש כאן איזו מהפכה באמת בפרשנות, שמהאישה האנונימית שנלקחה והקורא לא שומע עליה כלום, חז"ל נכנסים כאן לביטוי דבר שרי, מייחסים לה דיבור, אישיות, אפילו ביקורת וגם מצוקה. כן, זה מאוד ברור לפי המדרש כאן שהיא במצוקה, היא מבטאת את הבדידות שלה גם, את העזרה שהיא זקוקה לה, מתלוננת על חוסר השוויון, כן, שהיא בעצם עשתה את הכל עם בעלה ועכשיו הוא בסדר והיא בסכנה. ואנחנו מקבלים כאן באמת איזה מבט נדיר על הרגע הקשה הזה בחיים של שרה, לפי הסיפור המקראי, שחז"ל מרחיבים במבט על האישיות. כן? במבט על האישיות הספציפית של שרי, בנסיבות שבהן היא נתונה. כן? יש לי עוד דוגמה, אבל היא קצת יותר ארוכה, מי שרוצה אחר כך בזמן של שאלות ותשובות להתייחס לזה, אני אשמח על העקדה. אבל לסיכום, אני רוצה להדגיש כאן כמה דברים. אחד, בראשית רבה, לדעתי, מתעניין באישיות הפנימית הייחודית של גיבורי המקרא, ומשלב בפרשנות את ההסתכלות פנימה. ושנית, בהסתכלות הזאת, לדעתי, הרקע הפילוסופי הוא בעצם רקע סטואי הלניסטי. אני לא ראיתי בראשית רבה שנכנסים נגיד לעניינים של הרבה של ניגוד של גוף ונפש,
כן? האל הוא לא טרנסנדנטי מופשט והאדם בקצה החומרי. כלומר, בקיצור, נגיד, הפילוסופיה הפלטונית היא לא משחקת תפקיד משמעותי בראשית רבה. וזה לא המנוע שמניע את הפרשנות. כן, אנחנו גם רואים את זה, נגיד, בפרשנות של על בריאת חווה, או בכלל בריאת האדם. הפרשנות שם, אם אני בכל זאת חוזרת לפילון, הפרשנות שם היא מאוד מאוד שונה מהפרשנות הפלטונית של פילון. ולעומת זאת, כל העניין כאן באישיות הספציפית של גיבורי המקרא נראית לי מאוד משתלבת ומשוחחת עם הפילוסופיה ההלניסטית החדשה, אם תרצו, המודרנית. ואני רואה כאן באמת שבראשית רבה, אם תרצו, הם מביאים את התורה באמת לשלב הכי עדכני של התקופה שלהם, תוך כדי זה שהם מבארים את החיים הפנימיים של הגיבורים, בדיוק לפי הממדים של הפילוסופיה של דאז, כלומר לפי ממדים של שיקול דעת נכון, של שיקול של הנסיבות ושל הדעת שבעצם יכולה לנווט את האדם ברגעים של, שצריך לקבל החלטות. כן? טוב, יופי, זה מה שיש לי. תודה רבה.